מה, למה מסכנים את החיילים שלנו? כי מה? כי קרה לא פעם או פעמיים, לא פעם או פעמיים, שבהם הכוחות ירו לעבר אזרחים פלסטינים שאו ניסו להיכנס ולמצוא עבודה, או כאלה שמחפים מפשע, והורידו, פשוט החמירו את ההנחיות. עכשיו, השאלה היא כיצד אנחנו כמדינה, באופן כללי, נוהגים בכל מה שקשור להוראות הפתיחה באש. כי אני אספר לך, בהמשך לרעיון שעשיתי עם כל המח"טים, עלה שם דבר מאוד מעניין. המח"טים אומרים, תראה, מצד אחד יש עלינו לחץ מהחיילים, מההורים שלהם, לא לסכן אותם, שלא ייפגעו. היום החברה הישראלית לא מוכנה, אפס סובלנות לנפגעים. אפס סובלנות לנפגעים. מה שאתה יודע, בעבר אנחנו עברנו איזשהו תהליך. נכון, אני יודע שבחיים לא הייתי יכול להיות רמטכ"ל. אני הייתי מוריד על השני מחבלים האלה, ממזל"ט, טיל. נכון, אבל יש דין... אתם לא עונים, אתם לא מגיבים, שלום ולהתראות. אתה צודק. ומצד שני, יש את הדין הבינלאומי, ויש את הלחץ של האמריקאי. זה מה שאמריקה עושה בו. וראינו את האירוע הזה. אמריקה עושה את אותו הדבר. נכון, ואותה אמריקה, שלא באמת מקפידה, בטח לא כמונו, על הדין הבינלאומי ועל פגיעה באזרחים, אנחנו ראינו את זה בכל זירות הלחימה שבהם הם נמצאים. ובאיזון הזה, שבו מצד אחד, לחץ, אני אוהב לקרוא לזה מימין, זה לא קשור לימין או שמאל, כי הם ציינו קצת את זה גם בשיחות אוף דה רקורד, אבל זה לא קשור לימין או שמאל, בסוף זה הציבור והאוכלוסייה הישראלית. כשאנחנו ערים גם למגמות, לעובדה שמה לעשות, בציבור הישראלי היום פחות מוכן להקריב, כפי שהוא הקריב בעבר, ושלם את המחירים האלה. מה לעשות? אתה שואל את עצמך, יוסי, תשמע, אתה הולך... אתה שואל את עצמך, זה אירוע, הרי זה לא אירוע ספונטני, לפעמים קורה, אתה בקו המגע, אתה קורא, הייתי כמה דקות בצהל, לפעמים דברים רעים קורים. כן. פה זה אירוע שמראש אוכל, מראש זיהו. נכון. עכשיו, אתה יודע, הייתי כמה דקות בחיר, ראש אתה עושה החלה גלויה, ואז אתה מרים את התאורות, אתה הולכתי... עושה את כל הסיפורים, רגע, תן לי שאתה הולך. אבל רגע, לא, אתה הולכתי לקטע הטקטי. ואז אתה עושה החלה סמויה, נכון. כי מה שקורה פה הוא בעיניי, זה בעיניי במצב כזה, זה לא התוצאה שאמורה להתקבל. זה לא אמורה, זה לא סביר. אין ספק, זה לא התוצאה הרצויה. כשאתה עם המודיעין, עם הכוחות, אתה ערוך, אני, נדמה לי, באמת, אני, קשה לי לבקר בדקות האלה, בשעות האלה, לא לי ולא לך, אבל כן צריך להציב ולשאול את ה... כן, את השאלות גם בשלב הזה. שאלות? חיילים ביקשו להסתער עם ג'יפ ממוגן. תראה. המח"ט... אוסר. חיילים ביקשו לראות לעבר המחבלים. המח"ט אוסר. חיילים יכולים לבקש, אנחנו לא היינו... זה שאלות, זה מופץ בכל הרשת. אנחנו לא היינו... מה התגובה על זה? אנחנו לא היינו במקום הזה. אני לא מכיר אישור לדיווחים, אבל אנחנו לא יכולים להיכנס לראש של המח"ט. כן, אנחנו צריכים לשאול שאלות. ברגע שאתה שולט באירוע, ויש לך שני חשודים, אתה יכול להמתין. הזמן הוא בידיים שלך. אתה יכול להפעיל אמצעים נוספים, אתה יכול ליצור להם כל מיני אלמנטים של גירוי כדי שהם יעשו את הטעות ואז אתה תתקוף. אתה רוצה, תתקוף אחרי זה בהמשך עם זיק, או הזמן הוא אצלך. וזו אחת השאלות שיצטרכו לשאול בהקשר הזה. אני חושב שצריך לפתוח את הדיון ברמה הרחבה יותר מעבר לאירוע הטרגי והטקטי הזה, ולזכור שבאירוע הזה היו כאן שני מחבלים. של אחד מהם הוא איש המנגנונים של הפתח, שאחד מהם הוא איש מנגנוני הביטחון פעיל, לא לשעבר, לא זה, מהיום. עכשיו, אבו נכון, מאזן, כן. ואנחנו ערים לעובדה שהמנגנונים לא פועלים בכלל, לא רק לא פועלים באזור צפון השומרון, להפך, עכשיו הם גם שותפים לאירועים האלה. וזה משהו שצריך מאוד מאוד להטריד אותנו, כי אנחנו שמענו את הקולות, גם של שר הביטחון גנץ, בעיקר שלו, שדיבר על חיזוק הרשות וחיזוק המנגנונים. אבל אי אפשר יוסי, לבקש... יוסי, האמירה של בן גוריון, תדע כל אמר עברייה, שהיא מסרה את ילדיה. הם מפקדים שראויים לכך. הם באמת מפקדים ראויים. אני בטוח שהם אנשים נפלאים. הם מפקדים ראויים ומצוינים, ואתה יודע מה יכול להיות זה. הם אנשים נפלאים שהם לילה לילה, כמו שאתה אומר, במסירות ובסיכון חיים. אני שואל האם אנחנו לא מציבים להם. אני לא מאשים את המח"טים. אני לא מאשים חלילה את החיילים. אני מאשים אותנו, החברה הישראלית, שעושה להם כאלה מחסומים, ויוצרת כאלה לחצים של הוראת פתיחה באש, שפחות מתחשבות בילדים שלנו, ויותר מתחשבת באויב. אבל הסיטואציה...